שלום, היי, מה שלומך? תודה. רק שנייה, אני מנסה לראות בקשר למה זה היה. בואו נראה. כן, לפני כמה ימים חיפשת אותי בצהריים. אני חיפשתי אותך. כן, קוראים לי רועי, והשבוע ביום שני או שלישי חיפשת אותי בצהריים. כתבתי לך שאני כבר אחזור אליך כי אני בפגישה, ואז כתבת לי, הרבה פגישות יש לך. מושג, אולי, לא יודע. עוד פעם, סליחה? לא יודע, אני מנסה להיזכר, לא מצליח. יכול להיות אולי אתה מוכר משהו, או שאתה בקשר לאיזשהו לימודים או משהו? סליחה, לא שמעתי. לא, לא מבין. נדל"ן, אולי דירות? יש לך דירה להשכרה? יש מצב. באיזה דירה? יש מצב, אתה לא יודע אם יש לך דירה להשכרה או לא? אני יודע רק דבר אחד בקשר לדירות, וזה שאני חיפשתי דירה. היי, לא, לא, לא מצליח להבין. יש לך דירה להשכרה או לא? האם תרצה לשמוע מברק מזמר? מה? האם תרצה לשמוע מברק מזמר? כן. הגיע אליך מברק מזמר מאת רועי. לה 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 לה. בואו נתקדם, מה אתה מחפש? אני רוצה לאכול כריך, לאכול כריך, לאכול כריך. אני רוצה לאכול כריך, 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 כריך. לא רוצה מנה סביך, איך, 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 איך. לא רוצה מרק פריך וגם לא חומוס איך. אני רוצה לאכול כריך, לאכול כריך, לאכול כריך, מפני שזה טעים. אוקיי, אדוני, שיהיה לך ערב נפלא. אוקיי, ערב נפלא.